טוב חברים, אני מקווה שאתם מוכנים כי אנחנו מתחילים עכשיו את החלק השני של הפרק הקודם. אם אתה מכין משהו והוא נוגע בך, רק אז הוא יכול לגעת גם במישהו אחר. לדעתי, זו השיטה הכי בטוחה ללכת עליה. אם אתה מוצא משהו שאתה בטוח בו, אז כן, משהו שאתה... גם אם הוא לא מושלם, זה פשוט כאילו... לדעתי, בשביל להצליח הכי חשוב זה לשחרר כמה שיותר דברים החוצה. להציג את עצמך כמה שיותר. לא, להיות מוזיקה זה דבר שהוא מאוד חשוב, אני חושב. שאם לא היה דבר כזה מוזיקה, איפה אנחנו היינו היום? יש צדדים טובים ויש צדדים רעים בסופו של דבר למוזיקה, אבל כן מוזיקה זה מה שנקרא משהו שמפתח אותך, בין אם זה בפן המחשבתי, בין אם זה בפן של מה שנקרא, של היכולות, שזה כאילו גורם לך מה שנקרא להיות יותר מפוקס בדברים, להיות יותר פעיל, אפשר לומר גם. זה משפר לך משפר הרבה מאוד דברים, כן. מוזיקה יכולה לעזור לך לעשות דברים שככה הרבה יותר קשה לעשות אותם בלי מוזיקה, בוא נאמר את זה ככה. מוזיקה זה תרפיה, חד משמעית. לגמרי. אני כאילו לגמרי מרגיש שמוזיקה גרמה לי להיות בן אדם טוב יותר. ברגע שאתה לא במיטב שלך, זה יצא על המוזיקה שלך, ישמעו את זה על המוזיקה שלך. זה הפך אותי לבן אדם יותר טוב, עם רצון יותר לתקן את עצמי ולהיות בן אדם עם סט ערכים משופר. ולהיות כאילו הגרסה הכי טובה שלי כל יום. זה עזר לי נורא, זה עזר לי למצוא את עצמי באיזשהו מקום. ושתדע שכשמוזיקאים הם מלחינים משהו, כותבים משהו, יוצרים משהו, זה תמיד בצורה מסוימת משקף את איך שהם מרגישים. לגמרי. תמיד יש בזה איזה מקום. יש קונקשן, אתה אומר. כן, תמיד. אוקיי. זה דברים שיוצאים לך מהלב, זה ככה. אז מה אתה נגיד היית אומר על מזרחית נגיד, שהרבה מהשירים לא בהכרח הם חלק מהחיים של אותו בן אדם? יש אנשים שמבחינתם אנחנו רואים אותם כמו דמויות כאלה, שכאילו מי שלא מקשיב למוזיקה, אני אישית נורא אוהב מזרחית, אני נורא אוהב מלא ז'אנרים של מוזיקה. אבל רואים אותם מין דמויות כאלה, אבל כמו שהאמת שלי היא הראפ, האמת שלהם זה המזרחית הזו. השאלה היא כאילו, מה אתה חושב כאילו שהם יותר מקצינים את הדברים ועושים מהם דרמה, או שהם יותר מה שנקרא יודעים להמציא? בסדר, יש עוד מזלג. לדעתי זה האמת שלהם נטו, כמו שאני כאילו לכתוב איזה שיר ואוטומטית יצא לי ראפ, אז זה בדיוק אותו דבר בשבילם. ככה אני חושב. זה שאתה כאילו, שאתה עוסק בהיפ-הופ וכל זה, זה לא אומר שאתה לאו דווקא הכי into west coast, כאילו מעדות שונות, אמריקאים. אם כבר מדברים על זה, מה אתה אומר על כל הקטע הזה שנגיד אתיופים נגיד? אני מדבר כאילו באופן כללי, כן? שאתיופים נגיד יותר מה שנקרא לוקחים, בעיקר בראפ, לוקחים לכיוון של האפרו-אמריקאים, יותר מה שנקרא. לדעתי זה כל אחד והבחירה של הסאב ז'אנר שלו בתוך ראפ. לדעתי זה הגיוני, אני גם לא רואה בזה שום דבר. אתה לא חושב שזה כאילו נגיד משהו שהוא מוקצן, שהוא פחות קשור לקהילה האתיופית? יש ככה ויש ככה תמיד. באופן כללי. כן. אין לי שמץ של מושג. לא צריך לשמוע... יצא לי. אוקיי. לא שמעת שם... בגלל שאתה קמצני. אבל זה לא אתיופי, זה סודני. אני אמרתי לך, אתה היית חייב לסמפל את זה. אסור, נכון? לא גזענים כאן. אתה מבין? גם כל הקטע הזה של האפריקאים עם כל הרידים וכל האפרוביט, כל הזה, למרות שיש גם אנשים מאפריקה שהם כאילו לא מנסה להכליל, לא כלום. לא, כי כאילו, תחשוב על זה שבדרך כלל, כאילו, מה שיצא לי להכיר, כן, אתיופים שיצא לי להכיר, הם כאילו, הם לא נראים כמו אפרו-אמריקאים, כאילו, כמו סודנים, כמו... אין להם גם את אותה, מה שיקרא... מבטא? לא יודע אם אפשר לקרוא לזה מבטא, התנהלות, אותו סטייל, כאילו ביום יום, אבל מה שכן אתה רואה את זה יותר מוקצן במוזיקה, אתה מבין? למרות שזה כאילו, לא יודע, זה נראה לי כאילו שזה out of connection, אתה מבין? אבל מצד שני, זה מעניין לראות עוד גוון כזה, מה שיקרא בעולם של הראפ ושל ההיפ-הופ.
שאין לך רק מה שנקרא את הדברים הקלאסיים, כאילו היפ-הופ ישראלי, דברים כמו סבלינימל, הצל, דברים שהם יותר קלאסיים, ויש לך מגוון די גדול. בהיפ-הופ בישראל, אני חושב שיש מגוון עצום. אתה יכול לומר לי בארץ שיש לך כאילו אשכרה אומן שיש לו, כל אומן שיש לו ז'אנר כלשהו. הם כאילו... כל אחד יוצר טעם משלו. בסופו של דבר אנחנו כולנו בני אדם, אבל כולנו גדלנו בסביבה שונה. כולנו גדלנו בצורה שונה, למדנו דברים בצורה אחרת. הכל זה סובייקטיבי בחיים. זה בא לידי ביטוי במוזיקה. נעבור לשאלה הבאה. אתה רוצה, יש לך עוד איזה משהו? או שאנחנו נדלג כבר... בהקשר לשאלה האחרונה. אתה חושב שיש מקום לשיפור בסצנה בארץ? תמיד יש. תמיד יהיה בכל מקום לשיפור. לדעתי... אני גם חושב ככה, שאין דבר כזה אומנות שהיא מושלמת. גם אתה רואה איך כל ראפר כאילו כל פעם מטפס ומגיע לפסגות חדשות, זה תמיד משתפר. תמיד עולה. זה בדרך כלל לא יורד. כן. מה נגיד היית חושב שצריך לשנות בסצנה בארץ? או לשנות? בתכלס אני כאילו אוהב אותה כמו שהיא. כן? בינתיים היא זורמת לי. בטח עוד מעט הגיע איזה משהו חדש שפוצץ לי את המוח, אבל עד אז אני אוהב אותה כמו שהיא. נשמע כמו השקט שלפני הסערה, מה שיש עכשיו בסצנה. נשמע ככה. אבל היא לא שקטה. אנשים מוציאים הרבה שירים לאחרונה. כן. כן. מי נגיד יצא לך לשמוע אותו לאחרונה שהוציא שיר חדש? את השיר שוטים. וואו, של דודה דודה וליד וליד מאיר. אוקיי. על אחת כמה וכמה, היא אוהבת לאכול איתה בננה, ליד מאיר זה הפטמן. זה. כן. מה, זה התפרסם גם בטיקטוק? ברור. וואי, מטורפים. מטורפים. ליד מאיר ודודה, גם ראיתי שזה באיזה מקום 20. הם עשו איזה חתיכת טופ הפקה. 20 כן, עם זה במאי בשם דין פרליס, דין פרליס. נראה לי אני מכיר אותו, מהיוטיוב משהו. מטורף. הוא מביא סטייל חול כאילו, הוא הופך כל קליפ ל... הם עשו שם הרבה דברים, מה שיקרא, שהם רמה גבוהה, בשימוש בגרינסקרין, הרבה דברים שהם מעבר, מה שיקרא, מה שאתה רואה בדרך כלל בהפקות בארץ. מלא עדשות מיוחדות, מלא תנועה, מלא תאורה, מוזרה, מלא רעיונות כל כך יצירתיים שזה מפוצץ לך את המוח הכל. אתה יודע, אתה ראית, יש באינסטגרם של דין פרליס לפי דעתי, רק אז אתה איך שהוא עושה עם המצלמה, דבר כבד רצח, וואו, כל מיני כאלה, מזיז. כן, יש בעיקרון, איך קוראים לזה, גימבל כזה, כן. שאתה שם אותו ממש על הכתפיים והכל, ואז כאילו זה הופך את המצלמה לקלה רצח, ומעבר לזה זה כאילו גם מייצב לך את הפוטאג', מייצב לך כאילו את התמונה עצמה תוך כדי. אבל אתה יודע כמה דבר כזה עולה? איזה 20-30 אלף דולר. להחזיק מצלמה אחי 20,000 יש לי מה ידיים אחי. זה עובד יותר מהמצלמה, עולה יותר. רק המצלמה עלה, אתה עלה כפול מזה אחי. וואי, בטח לעשות את זה קליפ עולה טון הכסף. זה קליפים כאילו רמה, אין עוד אחד בארץ שעושה את זה. בדוק. יש לו את הטעם משלו. גם אתה לא רואה את הצילום הזול הזה, כאילו אתה מרגיש שכל שוט הוא סינמטי. כאילו אתה מרגיש כאילו הכל קולנועי וזה הכל מגניב. לכל צלם יש את הצבע שלו. לגמרי. וזה בא בצילום, רואים את זה. כאילו, שמה שנקרא שלכל אחד יש את הסגנון של הצבע משלו, שאנשים לא עושים את זה אותו דבר אחד לאחד. ואתה יכול הרבה פעמים גם לזהות צלם או סרט כלשהו לפי אותו, מה שנקרא, בן אדם שצילם אותו או שהפיק. אתה רואה מה שנקרא את הסטייל הרבה פעמים. תסריט וכל מיני... אני אומר לך ברמה שהכל הוא גריידינג, כאילו, של הצביעה של הסרט עצמו. נגיד משהו אמר שהוא עשה את זה קולנועי. זה גם כן חלק, מה שנקרא, מאופי. אני אוהב את השם דין פרליס, הוא כאילו גם... הוא מאוד נגיש, אתה יודע? הוא נראה לי כמו בן אדם שהוא מאוד נגיש. מה הכוונה? באינסטגרם, בקלי. והוא נראה כמו בן אדם שכאילו... כמה יש לך? אליו. אני מכיר, אם אני לא טועה, יש איזה מישהו שהעלה עליו פוסט לאחרונה שנראה לה הוא מולד או משהו כזה, שהוא ממש התחבר לדין פרליס תוך איזה 2 קליפים או משהו כזה, והם כאילו ממש סחבקים רצח. כאילו זה גם חלק מהעבודה, אני חושב. מה, להיות סחבק? ליצור אווירה, להיות מקצועי לא רק
בפן של העבודה, גם מחוץ לזה, בפן החברתי. לדעת איך לדבר עם אנשים. כן, זה גם חלק מהמקצועיות, זה גם משהו שנראה ששלמים עליו. אני חושב שזה משהו שבא עם ניסיון. יש בזה גם משהו. כאילו, עם הזמן מה שנקרא, אתה לומד על מי לסמוך, עם מי כדאי לך יותר לדבר, מי פחות, על מה יותר או פחות כדאי לך להשקיע עליו את המשאבים. כאילו, בן אדם נגיד שנכווה הרבה, יהיה לו קשה יותר לעשות קונקשנים עם אנשים ודברים כאלה נגיד. כן, זה היום הכי חם בשנה. אשכרה. באמת? הרגשתי. טעיתי לעצמי. בגלל זה בחרתי חושך, אמרתי אולי עוד איכשהו זה יהיה נורמלי. לא, עדיין, הלחות הזאת, וואו. כן. לפחות אנחנו לא קרובים לים, אז אין לך את הלחות הממש חונקת הזאת. נגיד אם היינו בתל אביב, תשאל את שקט, פעם שעברה שהקלטנו את הפודקאסט אחי, היה לחות לא נורמלית. כן, ברמת גן. כן, מאוד לח במרכז. טוב, אז בשאלה. יאללה. יצא לך פעם לחשוב, אם לא זה, אז לאן היית הולך? וואו. אני שונא את השאלה הזאת. אם לא הייתי הולך למוזיקה, שזה נורא קשה לי להאמין שהייתי עושה, הייתי מגלה את זה מתישהו. אבל אם לא הייתי הולך למוזיקה, כנראה שהייתי עושה משהו אומנותי אחר. הייתי שחקן, או שהייתי... לא יודע, כל דבר אומנותי אחר. הייתי צייר, או... אומר לך את האמת, הרבה אנשים מה שנקרא שהם בתחומים האלה, מה שנקרא, חושבים על לצייר בשלב כלשהו. זהו, כן, אני נורא אוהב לשלב בין הרבה תחומים. כל התחומים האלה עובדים ביחד. שירה ומשחק, הכל מתערבב ביחד והופך כאילו למשהו אחד, כי זו אמנות בתכל'ס. אתה צריך להיות מולטי טלנט, אתה צריך שיהיה לך כמה דברים שאתה יודע לעשות, כן. איתך את זה, שמענו בסדנה של תואר, אני ושוק היינו, שככל שאתה יודע יותר דברים לעשות, ככה יהיה לך יותר כסף. כי מישהו מבקש ממך לעשות לו מיקס נגיד, אז אתה יודע לעשות מיקס, אתה לוקח ממנו כסף, אתה יודע איך להפיק ביטים, כן בוא אני אכין לך ביט, לוקח לו את הכסף. כאילו ככל שאתה יודע יותר דברים, ככה יהיה לך יותר כסף. יהיה לך יותר אופציות בחיים. לגמרי. אם אני לא טוען, אתה שיחקת בתיאטרון לא מזמן, לא? מה זאת אומרת בתיאטרון? אני שחקן. שחקן? שחקן. שחקן בנשמה? כאילו... שחקן בנשמה. מטורף. איך קוראים לזה? שהוא סקילר? כן, סקילר ישראלי. סקילר ישראלי. אני סקילר ישראלי לדעתך? יש מצב. יש מצב. אז לדעתי הייתי הולך למשהו אומנותי אחר. קומה. מה, אתה הולך... אתה חושב שיש לך תודה לצייר, זה? לצייר? יש מצב. יש מצב? יש מצב לגמרי שאני יודע לצייר. מה שיצא לי לראות ציור זה הרבה מה שנקרא... הרבה אנליטי. זה לא באמת כאילו פרי סטייל כמו שאתה חושב על זה. זה יש לך הרבה מה שנקרא שאתה צריך שזה יהיה בצורה מסוימת. ממש כאילו נגיד הפנים נגיד בהתחלה כשאתם בונים אותם, שזה כאילו צריך להיות עגול, ואז אתה מוסיף על זה ליירס וכאילו, ואתה צריך שכל דבר יהיה בגודל הנכון, כי אם זה לא סימטרי אז זה לא נראה טוב. בציור לדעתי יש טיפה חוקים. כן, זהו. כשאתה חושב כאילו על ציור בהתחלה, באופן מה שנקרא התחלתי לזה, אתה חושב שזה פשוט משהו ספונטני שמה שנקרא שבן אדם בא עם מכחול ומורח אותו ומצייר מה שנקרא על הכל ואז יוצא לו פתאום פיקאסו. כמו כל האמנים האלה הגדולים, באים עם צבע. שמעת הגדולים? הוא עשה ככה. כל האמנים הגדולים. עם צבע ככה 200,000 שקל. מזכיר סרטון איזה מישהו בטיקטוק, שתי מוזרים פריקים לובשים כובעי נייר מתכת, נייר רס. כן, שהם כאילו כמו חייזרים כאלה. שואל אותו, what you doing? ואז הוא עושה לי, ואז הוא עושה כזה, art. ואז הוא אומר לו, אוקיי, I like it פיקאסו. הוא ממשיך ללכת, הוא לא מכיר טוב, הוא לא יודע כלום. זה כאילו כזה. מגניב. אני סיימתי מהשאלה שלי. סיימת את השאלות שלך? אוקיי. וואו. נגמר לי, אנחנו כבר... יש לך משהו שהיית רוצה לדעת? שהיית רוצה שהם ידעו עליי? משהו מעבר?
מה שצריך להכיר את סמאג'ה, הרי כאילו, צריך לדבר הרבה מעבר, מה שנקרא. הוא לא סתם אורח, הוא חבר טוב. לא, אנשים הכי אוקיי, יש לי שאלה. אוקיי. אתה מכיר את הסוג של אמירה הזאת, של יוצרי תוכן, אומנים וכאלה, שאומרים, אני עכשיו אתחיל להכין ביטים, חכה 3 שנים, רק אז אני אשחרר. אתה מכיר את זה? האמת שעוד לא יצא לי. שאנשים שכותבים למגירה. כן. זה כן. אבל אני הכרתי כאלה שפשוט לא תכננו להוציא אף פעם. ובמקרה זה דלף. יכול להיות. מעניין, זה יכול להיות סיפור רקע מעניין. בדוק זה משהו. אני לא אתפלא כאילו אם יש כאלה גם שאתה מכיר שהם ככה התחילו. כאילו, לקחו את זה בתור תחביב ובצחוק את זה כאילו, בדוק ארתור 69. עשה שיר צחוק עם החברים שלו ופתאום בום, חתום באיזה לייבל של איזה שירים. מה איתך? למה אתה לא כאילו... אתה חושב שלדעתך אתה צריך כאילו לחכות עד שתהיה בפול שלך, תהיה בכישרון המרבי שלך, ואז אחרי זה לשחרר, או שאתה חושב שאתה צריך כאילו... לדעתי אתה צריך לשחרר, לקבל חוות דעת. זהו, זה לא משנה מתי לשחרר, כי גם אתה מקבל דעות של אנשים אחרים, ואז זה פתאום פותח את הוויז'ן, ואתה רואה כאילו כל מה שאתה לא ראית, ופתאום כאלה כאפות, טענות כאלה שלא ראית אותם מקודם. וגם זה מראה את כל הדרך שעברת, מאיפה שאתה היום, כאילו שאתה משהו, אשכרה משהו. יש הרבה מהזהות של אומן, מה שנקרא, בשלבים ההתחלתיים. זה כמו, זה כאילו כמו בחיים, כמו בתרגיל מתמטיקה, שלא חשוב התשובה, חשוב הדרך. חשוב הדרך שלך נורא גם בתור אומן לדעתי. בגלל זה סתם כל הבנות האובססיביות האלה של One Direction, או שדות העבר של כל אחד מהם, כאילו כל מה שהוא עשה בחיים, מתי הוא נולד וכאלה. זהו, One Direction אנחנו מדברים כבר על עוד סקול, היום זה הכל, איך קוראים להם? מרגי. לא, גם מרגי. כל הקוריאנים האלה. כן, BTS וכל אלה. אני לא מכיר את הז'אנר מספיק בשביל לאהוב אותו, אבל אני גם... אחי, זה הכל מה שנקרא... תחשוב על זה שהם עושים את זה מילדות, זה כאילו שהם מייצרים בובות ברמה כזאת, אחי. אבל גם כמו שדיברנו מקודם על מזרחית, ואם אני חושב, מה אני חושב על מזרחית, זה אותו דבר עם קיי-פופ, זה האמת שלהם, כאילו, לעשות שירים ביפנית. אני לא חושב שזה האמת שלהם כמו איך שהם צובעים את זה. הם צובעים את זה, אבל זה האמת שלהם, הצביעה אותי. מבחינתם זה כאילו הגרסה הכי טובה שיש להם של עצמם. כן, יש משהו בזה. יש כאילו הרבה מה שנקרא בעדה הקוריאנית שהם מועדים כאילו יופי, בעיקר כאילו פנים, בעיקר כאילו קול, שהוא יופי מושלם. זה יופי שאתה לא... הוא לא מה שנקרא ריאליסטי, זה יופי שהוא שלמות. הם יעשו את זה בכל דרך. כן, כן, כל דרך. קטפיש. אני חושב שקיי-פופ זה... אתה זוכר שנגיד אתמול תואר דיבר איתנו על ההבדל בין לעשות את המוזיקה בתור אמנות לבין לעשות את זה בתור עבודה כדבר מסחרי. קיי-פופ זה פול מסחרי, לפי דעתי. זה פול מסחרי. זה כאילו נראה שבקיי-פופ, כאילו אם אתה לא מכין שיר, הבמה, איך קוראים לו, הלייבל שלך הורג אותך איזה משהו. כמו הפרק הזה בגרביטי פולס, שיש את הלהקת בנים הזאתי, שהם אינקובטורים כאלה. אפשר להחליף אותם, מתי שזה, וילדי מבחינה כאלה. וואו, אני קמתי על נוצר פודקאסט, באתי לקחת את הבמבה. עכשיו לא במבה בשליטתי. מלך הבמבה. מלך הבמבה. השם במה החדש שלי מהיום. בתואר באמת לימד אותנו אתמול הרבה מאוד דברים מעניינים. תשמעו, בן אדם אלוף. מי זה תואר? תספר טיפה, מי זה תואר? מטורף. תואר, בוא נספר לך סיפור רקע עליו, איך הוא התחיל, אני יודע. אוקיי. הוא גם סיפר על זה אתמול אם אני לא טועה. את הפגישה שלו עם יסמין מועלם, איך שהוא התחיל. כן. אז... יסמין מועלם זאת לא זאת של תיק קטן? לא, זה נס. נכון. יסמין מועלם זה אותי בסערה. ואותי, הוא גילה אותה. זה שיר. היא מפורסמת גם מסביב, היא עושה... לא, אבל מסביב לזה לא כל כך שואם אותה, זה לא... זה גם סטייל משלה. אני מאמין. אני נשמעת ככה. קיצר, הסיפור על תואר,
הוא היה פעם, אם אני לא גר בתל אביב, משהו כזה. זהו, לדעתי הם התחילו בתור חברים טובים ולא בתור פרטנרים מוזיקאים. וכאילו, הוא תמיד ידע שהיא שרה יפה וזה, אבל בפעם לא חשבו שהיא תתפוצץ פתאום ברמה מדינית. ופתאום זה קרה. כן, הוא פשוט גילה אותה, כאילו, אני זוכר שהוא התחיל איתה את האלבום שלה נראה לי. כן. אריה, קוראים לו. ובקליט, הוא בסיס להרבה מאוד אומנים כשאני חושב על זה. כן, מלא אנשים עובדים איתו. נורוז. ומגיע לו. נורוז, אני ראיתי גם בתיקיו שלו שם, ראיתי את ביג סיגון, לא יודע למה. כן. וואי, מה זה לא קשור? נכון? הוא עשה עם נורוז אלבום משותף. וואלה. האלבום השני שלו. זה כמו האלבום שהיה לוואי. לא, האלבום השלישי שלו בעצם, לא כולל בגלל האלבום הראשון שלו בסאונד קלאוד, קאקי. באמת. יש לו אלבום בשם קאקי בסאונד קלאוד? כן. הוא גם עשה דיס על עומר אלוני. מי זה אומר אלוני? זה זה שמצלם לו את כל הקליפים. אז הם היו כזה חבורה כזאת לפי דעתי. יש מצב. תואר, נורוז ועומר אלוני. יש מצב לגמרי. לפי מה שידוע לי, נורוז ועומר אלוני, אני קצת מכיר את נורוז, כי היה לי פעם אובססיה אליו, אל תשאלו. הוא ועומר אלוני היו חברים ככה מהתיכון אני מאמין, וכאילו נורוז התחיל עם כל הקטע הזה של הראפ וכל ההיפ-הופ וכל זה, ועומר אלוני התחיל עם כל הקטע של הצילום, ואז הם כאילו התחברו ביחד, וגדלו ביחד, ועבדו ביחד, וכאילו הם בנו אחד את השנים בצורה מטורפת. כאילו תראה את נורוז, עם כמה שיש עליו הייט, הוא בין המצליחים בארץ. וכאילו עבר כאן גלוק רציני בשנה האחרונה. אני חושב שבארץ הרבה מהעניין של שההצלחה יש בו הייט. כן. יש הרבה קינה בארץ. ככל שתצליח יותר ככה יהיה לך יותר הייט. בדיוק. כן, כשפה זה כאילו יותר מועצם אני חושב. לא רק בעיקרון הוא התחיל בתור אומנות. הוא עבר לקטע מסחרי בסוף. לפי איך שזה נראה. הוא כאילו התחיל עם כל האלבום הזה של קאקי שהוא עשה, איפה אני יודע, בשירותים. הוא הקליט את זה עם כל מיני חברים שלו, עם תואר וכל מיני שטויות, ועכשיו אתה רואה אותו כאילו, האדם לא בסיס שלו, לפי דעתי. טוב, אז בואו נקליק קצת את האווירה, חברים. בעיקרון תכננתי לדבר טיפה על גיימינג, למרות שכאילו, מה שיקרא, פעם רצינו לתת יותר מה שיקרא מקום לראפ, כי בכל זאת, בא לנו אורח, צריך מה שיקרא לתת מקום לדברים. נספר טיפה על קצת מה שחדש. חברים, מי שלא מה שיקרא יצא לו לראות, היה בטא לא מזמן של משחק שקוראים לו X-Defiant, שהוא תאמת משחק ממש מעניין, חינמי, של יוביסופט, שהוא בא בטיימינג ממש טוב. תחשבו על זה שכאילו מה שיקרא Call of Duty עכשיו בצניחה מטורפת, Warzone שממה. שממה. והוא בא כאילו במצב כזה, ומה שיקרא העתקת הסיכה בבלון, ונתנו מולטי מזוקק, ברמה כזאת שלא ראינו הרבה זמן ב-Call of Duty, עם מובמנט חלק, שכפי שאתה יודע, מובמנט זה בעיה ענקית בוורזון עכשיו. קשה מאוד גם בקלי במשחקי יריות. לא, אבל ספציפית בוורזון עכשיו, שזה מאוד נתקע. אין לך מובמנט חלק, זה לא סליק. אין לך סלייד קאנסל? אין לך, אתה מבין? לא! אין לך סלייד קאנסל, יש לך שם מובמנט מאוד מאוד מוזר. שאתה כאילו, מה שיקרא, צריך לקפוץ במעברים, ואתה צריך כאילו ללכת ולעצור כל פעם. זה ממש מוזר מה שהולך שם. למרות שכאילו בדיוק יצאה עונה חדשה לוורזון. הבנתי שלוש נשקים חדשים, שתי מפות חדשות, שטגן שלפי מה שראיתי את הסרטון של פייס ג'ה ואלה, הולך להיות מטורף. תחשוב על זה, אתה מכיר A12? שטגן האוטומטי. כן. אז יצא שטגן כזה עכשיו לוורזון. זה נשמע מגעיל.
ממש מגעיל. נשמע מגעיל. ורק כאילו פליי של זה בשיפמנט. אתה יודע מה זה שיפמנט? המפה הזאת היא כן, כן, אני מכיר. יש לי את הידע. עם כל המכולות. אני מכיר, אני מודע מההתחלה. אוקיי. הוא היה בשיפמנט, אל תדע. אני הכנתי את השיפמנט. הייתי שם, אני הרגשתי את המכולות. הוא עשה את המשלוח, הכין את האבקה החשודה. מניאק מי לא מבין אותך, נבוכדנצר! וואו, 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 וואו! וואלה, את האמת, עשה לי חשק לחזור טיפה, כי אני רואה שגם כן הסצנה, מה שנקרא, מתחילה לחזור ל-Call of Duty, בעיקר בארץ, בחו"ל זה עדיין עוד לא המצב, ועדיין כאילו כולם שקועים באפקס, אבל כאילו, מה שנקרא, עשה לי את החשק לתת עוד צ'אנס, למרות שכאילו, את האמת, די נכוויתי מהפעם האחרונה ששחקתי בזה, כי כפי שאמרתי, זה כאילו, המשחק עצמו הוא לא חלק, וזה לא משחק כאילו שהוא חינמי, זה משחק שהוא עולה הרבה כסף. שתבין, הגרסה הבסיסית שלו עולה 400 שקל. הבסיסית. בלי כלום, נדה. נטו כאילו המולטיפלייר. זהו. מוגזם ממש. לגמרי. כאילו כל המשחקים $60, פתאום זה $90 התחלתי. דווקא שתדע שאני אוהב אפקס. תאמת, אני גם כן חולה על אפקס. אם כבר מדברים על אפקס, יש עוד מעט עונה חדשה. כן? כן, עוד פחות מחודש בערך. יש הרבה מאוד ספוילרים בקטע הזה. אני זוכר שבהתחלה של העונה, זה מתי שאני התחלתי לחזור לאפקס, כן. אמרתי, זהו, אני אעשה את הבטל פאס, אני אעשה את זה. הפקתי כלום, הלכתי לבטלפילד. אם מדברים על בטלפילד, יש כזה דבר חדש קוראים לזה בטל ביט. בדוק צריך לראות את זה. לא יודע אם לך יצא לראות את זה. תחשוב על זה שזה כאילו נראה כמו רובלוקס. אשכרה. כן, תחשוב על זה בטלפילד שנראה כמו רובלוקס. זה עולה איזה גושי, אולי איזה 30-40 שקל. יותר פמילי פרנדלי. זה מצחיק רצח, עם מה שאני הספקתי לראות. יש לך כאילו שם גם כן את העניין הזה שהגריינד והסקינים והכל, אבל זה מצחיק רצח מה שהולך שם, וזה הכל כאילו מפוקסל פיצוצים, כאילו אתה רואה פוליגונים, דברים כאילו. כן, וזה הולך אחי, זה אשכרה הולך. מגניב. כן. נשמע מטורף. דווקא הייתי רוצה לעשות את זה. אותו דבר. הייתי מתגר. יכול להיות בהזדמנות אנחנו ננסה את זה. ונחזור לאפקס, ולעונה החדשה יש הרבה מאוד שמועות עכשיו. אני יודע שאני מדבר איתך טיפה סינית. לא, הכל טוב, אני גם משחק במחשב, שלא תחשבו. אז שהיה לי זמן פעם בעבר הרחוק, אז הייתי משחק במחשב המון. היום אתה פחות נוגע בזה, אתה אומר, אין לך זמן. לא, אני מעדיף להתרכז בדברים יותר חשובים לדעתי. אוקיי. אבל הייתי משחק מלא CS, הייתי על קונטר סטרייק 24/7. CS חזק בסצנה עד היום. עד היום יש לך... סתם מתחזה. זה מדהים. בגלל הרוסים. כן, כל הרוסים בדסטו. נטו. נשמע לך, עכשיו אם לא הבחור שלי, הרוסים... תבואי, כוס ש... כולם רצים כאילו להתקמפר בדסטו. רשבי. Иди нахуй, блядь! אני אומר לך, אם לא הרוסים, אחי, לא הדבר כזה CSGO. כאילו זה לא היה תופס את הפיים שלו. כן, אני גם חושב ככה, כי בעיקרון CS בהתחלה שלו הוא היה יותר כאילו אמריקאי, כי תחשוב על זה, זה התחיל מ-Half-Life. ש-Half-Life זה קלאסי אמריקאי, זה Valve, זה Steam כאילו bare bones. ותחשוב על זה ש-CS כאילו בהתחלה היה שם, היה כאילו מוד בתוך Half-Life שקוראים לו CS. ואז Valve קלטו את זה, וקלטו כאילו את הפוטנציאל שיש לזה, והוציאו לזה משחק נפרד, שה-CS 1.0 דווקא את האמת לא הלך הכי להיט, אבל 1.2, 1.4, 1.6, כל פעם שהם שדרגו את זה לאט, זה הפך להיות יותר ויותר טוב. 1.6 לפי דעתי היה מה שיקרא הטופ של ה-CS. למרות שעכשיו כאילו יש לך יותר הרבה אנשים ב-CS, אבל אז תחשוב על זה שהיה לך כאילו את כל המומנט ההתחלתי, את כל מה שיקרא, אם היה לך כאילו ניקניים ב-CS, כאילו ב-CS 1.6, היית כאילו, וכאילו אנשים היו מכירים אותך, היית כאילו נחשב. אתה מבין? כאילו, איך קוראים לך ב-CS? קוראים לי ככה וככה, מכירים אותך, אתה מבין? היו... קל. זה מצחיק איך שכאילו מההתחלה של ה-Half-Life
של האמריקאים חנונים וזה, פתאום הגענו לרוסים, וודקה, RPG, דיגל עם הרובה ככה. אתה ראית את הבן אדם שהקים את ואלב? הוא נראה כאילו חנון קלאסי. נראה כמו... אז תחשוב על זה שהוא נראה כמעט אחד לאחד כמו לוקאץ'. גדול אחי, עם משקפיים אחי, נראה כאילו חנן הקלאסי. מתאים ללוקאץ' להיות כזה, איזה חנון מחשבים כזה. מתאים לו. בדוק. לוקאץ' גבר, אני אוהבת לוקאץ' בכל ליבי. לא, כאילו לא בקטע רע, כאילו... Peace and love לוקאץ', הייתי הספונסר שלי, תביא לי כסף. תביא אותי לבית הפנקייק, בבקשה. קיצר, אפקס עוד מעט עולה בעונה חדשה, יש הרבה עכשיו שמועות, יש פרסטיג' סקין חדש, שזה כאילו בעצם סקין מיוחד שהוא סופר, מה שנקרא נדיר. תחשוב על זה שאנשים משלמים על הסקין הזה בין 160 ל-180 דולר. אבל זה כאילו כל פעם מוציאים סקין כאילו ספציפי לדמות אחרת, עכשיו מוציאים לוולקרי, משהו מגניב רצח, שתחשוב על זה שהפיניש שלה שקר, זה יורה טילי מהכתפיים על הדמות שהיא מחסלת. כאילו היא עפה על השמיים טיפה, ואז זה יורה טילי מהכתפיים על הדמות שהיא מחסלת. משהו מגניב פיצוצים, וזה נראה כאילו כמו במבלבי כזה. נשמע כואב. נשמע כואב. דבר עוד מילה ואני אראה לך טילים מהכתפיים שלי. תירגע. חד גב זו. גם אני מקווה שעשו לה את האמת באף, היא צריכה באף דחוף, אחרי הנרף שעשו לה מלפני 2 עונות, כאילו הפכו אותה לאחת הדמויות כאילו הכי לא שימושיות שיש, וכאילו מרגישים את זה, תחשבו על זה שאני עד מלפני 2 עונות כאילו היא הייתה כאילו מן שהיא ממש ליטרלי לעונה שלמה, וזה גרם לי לעזוב אותה, ברמה כזאת, זה כבר לא היה כיף לשחק איתה. ואז כאילו המציאו גם את הבלון, יש כאילו הרבה דברים מה שנקרא שגורמו לו זה לא להיות, ויש גם רבננט מחדש שהם עשו. יצא לך לשחק באפקס מובייל? לא. באתי לשאול על זה אגב. אני לא אוהב משחקי מובייל. זה... אפקס מובייל דפק פלופ נראה. הוא מת. כן, פלופ. לא, הוא מת. אפקס מובייל מת. הורידו את המחנות? כן. לא. אשכרה. כן. הוא היה בערך לחודשיים, ואז אחר כך הורידו אותו, והסינים, כאילו גיימסנט, שהם כאילו במקור אלה שפיתחו את זה עבור אפקס, עבור ריספאון, הם כאילו ליטרלי לקחו אחד לאחד, שינו טיפה את הפנים של הדמויות, וכאילו עשו לזה גרסה סינית. אוי. והוציאו את זה לשוק הסיני, אחי. שיתבעו אותם. זו תביעה שעלייף. אבל גיימסנט היא הרבה יותר גדולה מריספאון. כי תחשוב על זה שהיא שולטת על כל כך הרבה משחקים בעולם של המובייל, שזה כאילו לא נורמלי. זה הולך להיות בעיקרון מבוסס על דמות שקוראים לה פייד, שפייד הוא בעיקרון זורק מעין רימונים כאלה, שהופכים את הסיטואציה לאחד על אחד. מכניסים אותך למעין כאילו עולם כזה, חלחל טיפה, לא במובן הסוטה. ואז כאילו בעצם מגבילים את הפייט לאחד על אחד. כאילו, שזה כאילו פן מה שיקרא מאוד, מאוד חדשני, מאוד מעניין, שלפי דעתי כאילו באפקס צריך אותו, כי בעיקרון יצא לך כאילו לשחק באפקס, זה הכל כאילו third party כאילו שהלייף. זה גם מה שמעצבן, זה גם מה שמחזיר. כן. שאתה third party. כן, אז תחשוב על זה, זה כאילו פן מאוד מאוד מעניין, והוסיפו לו עוד כל מיני אביליטיז חדשות. לפי דעתי זה הולך אחריות הדמות ממש, כי רבננט כאילו היא דמות גדולה, שכרגע היא די useless אפשר לומר. למרות שאני גם כן אוהב אותו, רבננט היה תקופה ארוכה כאילו מה שיקרא שחקן שלי. חבר'ה, תודה רבה שנשארתם עד עכשיו. אל תשכחו לתת בלייק, להירשם למטה לערוץ, וכמובן שלהפעיל את הפעמון. חבר'ה, עד כאן הייתי אייס, אנחנו נתראה בפרק הבא. ביי ביי.